שלום וברכה הרב. אנחנו זוכים היום להיות בבית של הרב הצדיק, רבי אליהו, רבי אליהו הכהן של איתה, רב הקהילה שלנו, ברית שלום, כאן בעיר הקודש פתח תקווה, שמלפנים הרב היה המפקח הראשי של מוסדות בית חב"ד במשך שנתיים, שהרב ייסד תלמודי תורה בכפרי דרום מרוקו וגם בערים, לחזק את ילדי ישראל שהמשיכו בדרך ישראל סבא. הרב בעצם גם משמש כשוחט וכן מועל, כי הרב ממשיך דרך ההנהגות של אבותיו בקודש. הרב סיפר לי שהיה איזה תפילה מאוד ייחודית בכפרי הדרום, או בכל מרוקו, הרב יספר לנו. סוף התפילה, הרב קרא לזה תפילת השילוש. לא, זה תפילת השילוש בכל כפר עושים את זה. בכל כפר, מה התפילה הזאת? מה עושים? איפה מתחילים? היות ולא כל אחד יש לו זמן לשבת ללמוד. והם גם כן אחרי התפילה, רובם, כל הכפר כולו הולכים על הבימות שלהם, הפרידות והחמורים, הולכים לשווקים בשביל, וחוזרים רק בלילה. לפעמים חוזרים לפני מנחה, לפעמים אחרי מנחה, ככה חוזרים רק בלילה. אז אין להם זמן לשבת ללמוד. הילדים יושבים כמובן בכותב שם, בבית הכנסת יושבים ולומדים. נכון. אבל הם, בשביל שיהיה להם, זאת אומרת ככה משהו, מתחילים ברוך שבחר בתורה, קדישה ורצה ועשייה, ודבר, אדוני משה למור, דבר להם, דבר למור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, ברכך אדוני ושמריך, אל אדוני פניו לך חניקה, שא אדוני פניו לך שמחה שלום, שמו את שמיעו בני ישראל, אני אברכם, מאל כמוך, נוסע עבור, עובר על פשע, שאיר את נחלתו להחזק לעדפו, כחפש חסידו, שלום ברחמנו, חבוש עמתנו, תשלים בשורתם כל חטאתם, של מעלות ושורות נפש שבציון היינו כחלמים, אז אם עלי צמח פינו, שם נרנה, אז יום הרבוגויים, כדי לדנה עשית אלה, כדי לדנה עשית אמנו, היינו שמחים, שוב אדנה שבתנו כך פרקם בנרב, חזרים בדמעה ולנה קצרו ולכון ולכון נשים שחוזרה, והוא יבוא ולנן, שאלו אותה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר, מקום צדיקים, ועולם שמתי מעשה את פעל, לידי את פעל, אמר ביהושע בן לוי, אתה לא חושב יכול להנחיל לך צדיק וצדיק, 318 עולמות שנאמר עליהם חלק הבא יש, ועורסות הם ומלא. אמר בשמו מלחן הפתל, מסע כסור חובר חייס, כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא שם שנאמר, אז נעזר המתן, אז נעזר המתן, וברך את עמו בשלום. בחנה לבן הקשיא, ואומר קדישי די רבנן, ושלם על ישראל. אמרת זה לפני עלינו לשבח או אחרי עלינו לשבח? זה לפני עלינו לשבח. זה בדיוק אחרי... אז אחרי שאומרים את הקטורת, אומרים קדיש? קווה. אחרי קווה וקטורת? לא אומרים קדיש. תפילת השילוש. כן. אז אם... היה אחד, זכרונו לברכה, דוד בן שושן היה אצלנו פה בבית הכנסת. הוא היה חזן בחול. הוא לא יעבור על זה. חוק הוא לא יעבור, מי שרוצה ללכת שאילך. הוא היה עושה את זה קודם כל. גם פה בארץ הוא עשה? פה אצלנו בבית הכנסת. כאן היה נוהג בדבר. בעצם מה שהרב אומר... דוד בן שושן, אתה זוכר אותו? כן, גם בקנדה, אבל ראיתי שעושים את זה. בקנדה, ודאי זה כבר... עד היום ככה נוהגים בקנדה. במרוקו זה ודאי, ודאי. כל יום, קבוע. רק על הסבך, גם בוואי היו עושים את זה. אני ראיתי את זה סבך. גם בוואי גם כן היו עושים את זה. וכל הקהל הרב נשארים? נשארים במקומו. לא ממרים כמו פה. אז בעצם כמו שמה שאני שומע כאן מהרבנים, בעצם אומרים תורה, נביאים כתובים. נביאים כתובים. כתובים והלכה. אמר בשם אלוהים, זאת אומרת מגמרא, קצת גמרא.